בעמק יפה, בין קרמים ושדות, עומד מגדל בין חמש קומות. ומי גר במגדל? בקומה הראשונה תרנגולת שמנה. כל היום בביתה על משכבה מתהפכת. היא כל כך שמנה שקשה לה ללכת. בקומה השנייה גרה קוקייה. כל היום מהלכת עושה ביקורים. כי בני הגרים בבתים אחרים. בקומה השלישית חתולה קושית נקייה, מגונדרת. על צוואר יש לה סרט. בקומה הרביעית גרה סנאית. בשמחה ונחת אגוזים מפצחת.